טוב, את שואלת אותי מה אני עושה היום? אז היום את עושה טיפול שהוא בעצם עושה סטימולציה לקולגן ואלסטין. זה לא משנה כמה תשתי קולגן, אי אפשר לבנות סיבים. ובסוף בקיבה הופך לו. כדי שיהיה לנו עור גמיש, מהודק, אנחנו צריכים לעשות טיפול עם טכנולוגיה כדי לבנות סיבי קולגן חדשים. אז מה שאנחנו עושות, אנחנו בעצם מעלות בזכות הטכנולוגיה הזאת טמפרטורה בעור לכיוון ה-42-45 מעלות, והסיבים בעצם מתכווצים פעם אחת, ופעם שנייה מתחילים חידוש שלהם, כמו כל התאים. וככה העור שלנו בסוף התראי יתרומם, יהיה מהודק, ויתחיל את הבנייה שלו וישמור לנו על אותו צעיר יותר, רענן, זוהר יותר. כי, נכון, מה ההבדל בין העור תינוקי לעור שהוא מבוגר יותר? זה ההידוק שלו. וברגע שאנחנו שומרים על ההידוק שלו כמו שצריך, אנחנו בעצם מחזירים אותו להיות תינוקי. וזה מה שאנחנו עושות איתך היום. תודה רבה לך ביאנה שאת משאירה אותי צעירה לנצח. הייתה עלייך.